שלום, כאן גלית זיירמן. כפי שבוודאי תשימו לב בעוד רגע, הפרק הבא הוא פרק שהוקלט דרך גוגל הנגאוט, ולכן איכות הסאונד המזעזעת. מומלץ בהרבה לצפות בו בערוץ היוטיוב של גיימפד, אבל אם לא בא לכם, הנה הוא בגרסת האודיו בלבד. תהנו! ברוכים הבאים לגיימפוד, הפודקאסט של בלוג המשחקים גיימפוד, פרק המאה! אני מבין, אני רוצה ש... ספוילר! וואו, טוב, אני קצת כאילו במתח והתקף חרדה קל, יש לנו גם... קיבלנו תגובה לקיונדאי, זה האנגל השלישי שלכם, ועדיין את מוזיקת הפתיחה כמו שצריך, צוק צוק צוק. התבקשנו לתת קישור לגוגל פלוס, כדי שאנשים יוכלו לכתוב ב-Q&A, גם נגיד בפייסבוק וביוטיוב וכאלה. כן, יש להם, כשנכנסים ביוטיוב, אז יש להם קישור לקיונדאי. אז סבבה. אז הם יכולים להגיע משם, ואתם גם יכולים להגיב ביוטיוב, ואנחנו ננסה לראות את זה בטווח סביר כלשהו. אז טוב. אני רק רוצה להגיד שזה מאוד מאוד בלבל אותי, כל ההתחלה של ההנגאוט, כי אני לא רגיל לזה שלפני פרק, הקלטה של הפרק של הפודקאסט, אני צריך לשים חולצה וזה. אבל היי, אנחנו כאן והכל בסדר, ויש לי חולצה. אז מה שיחקתם בארבע שנים האחרונות? אני לא זוכר. לי יש רשימה, ודורון תמיד צוחק על הדברים האלה, אבל יש לי רשימה שהולכת אחורה בערך שנתיים וחצי, שלוש. לא, אתה לא שפוי. כן, אבל אני יכול להגיד עכשיו מה אני שיחקתי בארבע שנים האחרונות ואתה לא, אז מי יושפוי עכשיו, אה? אני יכול להביא כל הדברים שכתבתי עליהם בבלוג. כל הדברים, כל השלושה פוסטים. אז מה? שיחקת מקס פיין 3 ומס אפקט 2 וזה בערך? מספיק, לא? אני ממצא. די, לא אפל. בואו נתחיל, בגלל שזה כזה פרק נוסטלגית, אז נתחיל לספר שכל אחד יספר איך הוא הגיע לפודקאסט, כי... אוקיי, מה הפרקים? וואו, אנחנו מכירים את הפודקאסט הזה הרבה זמן. אני רק אגיד... שכל אחד יציג את עצמו, כדי שגם אנשים יקשרו... נכון. וואי, נכון, תכף צריך. טוב, אז היי, אני עידן. אני עידן זיירמן, בניגוד לעידן השני, כי אני לא בלונדון. אז תציג ותסביר איך התפרפת לפודקאסט. חיה שמתחיל לעברת הראשונה של השם שלך. בן 31 מכפר סבא, אני אוהב את הצלבה כחול. אז מה שקרה זה שהסיפור אצלי זה, אני אחד מוותיקי הפודקאסט כדוע, כי אני הקמתי אותו. זה קרה שאני חושב דקל שאל את השאלה המטופשת לפני כמה שנים, היי, למה אנחנו לא מקליטים גם פודקאסט? זה הכל באשמתך, דקל. זה הכל באשמתך. הוא שאלת שאלה זה לפני כמה שנים, ואז הגענו לו במה אתה מטורף, אף אחד לא יערוך את זה, אף אחד לא יפיד את זה, ומי זמן אחר הזה. אנחנו בקושי יש לנו זמן לחפות, זה לא השתנה, ארבע שנים. ומי בכלל להזין לזה? מי בכלל להזין לזה, נכון, מי, כאילו, מי ירצה? ואז, משהו כמו כמה חודשים אחר כך, אנחנו אמרנו, היי, אולי בכל זאת אפשר לעשות איזה משהו, והתכנסנו ביחד לאכול אוכל. אני, זה מי זה היה שם? היה אותי, את דקל, את דורון? דורון, אתה רגע מה היית שם? לא, זה היה... זה היה שניכם, דני ואני. אוקיי, ודני שמבריז מהקלטה היום. ואז דיברנו על איך נקליט הפודקאסט, אנחנו... אני נבחרתי בתור הקורבן לערוך אותו בזמנו. אתה נתנדבת להיות הקורבן. אולי אז אמרתי זה טוב, נו, אני מסכים. אני נבחר, כאילו... נבחרתי, סלש התנדבתי, כי אם אני לא הייתי עורך את זה, אז אף אחד לא היה עורך את הפודקאסט הזה אף פעם. המודל החיקוי שלנו היה הפנבויז אז, המודל החיקוי שלי, לא יודע, היה הפנבויז פחות או יותר, מבחינת הקואליטיז של העריכה והסגנון. וזהו, ואז התחלנו, ויש לנו פודקאסט שרץ כבר ארבע שנים, ואני שותה מים, זה אני עושה את זה בכל פרק. נכון, אתה שותה הרבה מים. כן, כן. נעשה לפי הסדר למטה, כולם רואים את זה באותו סדר כמוני, כאילו אני, עופר, דקל, ערן, דורון, אבישי, אלון? לא, פשוט תגיד את לא, עופר, תגיד את השמות ואז אנשים יציגו את עצמם. עופר, תציג את עצמך. שלום, אני עופר, ואני גם הייתי בארוחת ערב הגורלית הזו בדיקסי, ויש לי טנק.
כל הכבוד. הם עושים את זה? לא. זה בטח דקל עושה את זה. תראה, יש את... באנגאוט, הם הודיעו לי, בדיוק כשהתחלת על אנגאוט הם הודיעו לי על זה. אביב אור מוסרת לנו, ראשים מדברים, תתחילו, התחלנו. עידן, דקל. עידן, היי, זה אני עידן דקל. אני הצטרפתי לפודקאסט, שמעתם בעצם איך זה קרה, אז אני לא יודע מה להגיד על זה. יוסו טיטולט, כשאתה רוצה להיות. זה... כן, זה אני. אני מה? עברית? שלום? כן? כן, כן. אני יאלס, מאחוריי תיאור, בידיי מרשנדז הם מסתכלים אהוב עליי. אני רציתי לשמור את המרשנדזים זה אחר כך, כי אם אתם... מצטער! תקחו את זה בקרק, נראה מעריכה. אם היית אומר לנו את זה, אולי היינו שומרים את המרשנדז. פשוט אמרתי לה, כן, זה מצודקים. אירן! אני חייב להגיד מדקל, כי אתה בן אדם מעניין יותר. לא יודע, היום ארוך, אין לי כוח. לילה, וזה באנגליה, עוד יותר לילה מאצלכם. לא, זה פחות לילה מאצלכם. שמי ערן אבירם, ואני במשך שנים הייתי אויבו אמר של עידן זיירמן, מהאתר המתחרה. וואו, אני לא הלכתי כל כך הרבה אחורה בבייסטר. שנים? ואז... יום אחד פרסת... אוי, לביגיימס וגיימר הלכתם? וואו. וזה היה מבין הפודקאסטים היחידים שהיה אכפת לעקוב אחריהם. אתה אמרת מקודם פיינבויז, אני לא אהבתי כל כך, אני לא... יש מעטים מאוד פודקאסטים בעברית שאני אוהב. ככה, בשביל... מה לעשות? זה נזו... זה בסדר, זה חכים בנו, הוא יגב בין המלך עכשיו, הוא לא צופה בנו. כבר הרבה פעמים אני איזה נגיד פיינבויז בשידור. אבל זה כן. אני עכשיו עושה את זה לעצמי, בואו נפרץ פחות את הדברים אחד שהשני, כי אנחנו מלא אנשים, וזה יהיה בלתי אפשר. לפני שנה בערך, אני חושב, היה לכם בעיות בלמצוא אנשים, בשביל לאסוף את כולם, בשביל לעשות פרק, אז הגדלתם את כמות האנשים ופניתם אליי, וזהו. הסכמתי. לא, זה שקר, אתה הגשת את האקסקום. אני הייתי אורח באקסקום. זו הייתה הפריצה הגדולה שלו, בואו, עכשיו בעצם... זה היה הפיילוט בעצם, הפיילוט הסכמנו לקבל אותו. בדיוק. ומאז הייתי בשני פרקים לדעתי דרך אגב, זאת אומרת, כן? מאז שהצטרפתי. לא, יותר. זה השלישי אני חושב. אוקיי. אולי לאקסקום לא קורה. דורון. היי, מה קורה? תציג את עצמך. אני דורון, כן, ו... תכלס, כבר הסברתם לך... פודקאסט התחיל, אבל אני אולי אתחיל טיפה לפני, כאילו. כי לפני שהיה פודקאסט, היה בלוג, גיימפד, ולפני שהיה גיימפד, היה את העולם על פי אינטל, שזה הבלוג שאיבא התחיל. וזה ממש ישן, לא יודע כמה זמן עבר מאז. שבע שנים. הבלוג קיים שבע וחצי שנים. כן, אז עידן התחיל את הבלוג ממש ממש מזמן, ואז קצת אחרי אני הצטרפתי, בהתחלה כתבתי איזה פוסט או שניים, ואז כתבתי יותר, ואז הפסקתי איזה פוסטים, וזהו. ואז החלטנו שטוב, נו, נצרף את הגבול. ואז גם דקל הצטרף, לאופר שוורץ וכו'. אופר הצטרף נראה לי רק לגיימפד. לא, לא, הצטרפתי קצת לפני שהתחלנו עם הגיימפד. אוקיי. כן, היו, כשעשית את המעבר, כשעשית את המעבר מעולם הפינטל לגיימפד, כבר היה... אותי, את דורון, את אופר ואותך, דקל. למעשה אתה יצאת את השם, דקל. לא, אני... מה? אני לא זוכר האמת אם הצטרפתי לפני או אחרי. דני אבל כבר היה. זה מאוד חשוב. נכון. אלון! אגב, אני גם רוצה להגיד שדקל אז הציע את השם גיימפד מתוך מחשבה שאם יהיה לנו פודקאסט אי פעם, הוא יהיה גיימפוד. אני פשוט קוראים לי את זה. הכל, הכל, כן. אבישי. היי, אני הפלג הצפוני של התנועה האסלאמית, ולכן אני אף פעם לא הייתי מוזמן, ולכן אני מחיפה פשוט, אז אף פעם לא הייתי מוזמן לשום ארוחה בדיקסי או במשהו כזה. סתם, הגעתי במקור לבלוג, כי פעם עשיתי תוכן וידאו מגניב, קראו לזה הגי גיימינג. בוא נדבר על זה. כן, לא הגי גיימינג, אלא הגי גיימינג. בניגוד למה שכולם חשבו,
עדיין יש איזה סרטון שלי עושה סטרפטיז שאני צריך למצוא באינטרנט ולהוריד, אבל... בסדר, רגע, רגע, להוריד כאילו לטייק דאון או להוריד במחשב שלך? תראה, אני מאוד אוהב לראות את הגוף שלי, מאוד. אבל סרטון סטרפטיז אני גם יכול לעשות לעצמי מתי שאני רוצה גם. בקיצור, אז הייתי על תקן לעשות תוכן וידאו, עשיתי איזה שניים, שלושה דברים בוידאו, ואז התגייסתי. שניים, שלושה דברים בוידאו זה, אני חושב, כאילו, אתה ממש מפרגן לעצמך, אבל אוקיי, סליחה. אני חושב ששניים היו. היו שניים. שלושה אולי. היו שניים, לדעתי. אוקיי, סבבה. וכאילו, כן, ואז התגייסתי, כל היין, ואז נגמר לי הזמן לעשות דברים. איזה בסה. ומאז אני כאילו, כן, פה, היי. אלון! היי, טוב, אז אני... איך את מציל? אני אח של עופר ומכיר את זיירמן תכלס מקצת לפני שהוא הקים את העולם על פי אינטל לדעתי. למעשה אני הכרתי את זיירמן דרכך, ראוי לציין. כן, כן. זהו, והייתי עורך בפודקאסט איזה פעמיים מזמן, ואז שוב לא מזמן, ואז זה כבר היה אחרי שסיימתי תור, והיה לי זמן לדברים, ואז זיירמן שאל בעצם למה שאני לא אצטרף לפודקאסט לאופן. יחסית קבוע, ולמה לא באמת, אין ב-RAM, והוא לציין ש-RAM זה כרגע בקליפורניה. אפילו out-wested offer. זהו, כשהתחלנו, אז אוקיי, הייתה איזושהי ארוחה בישראל שהתחלנו את זה, את פרק 2 כבר הקלטנו שאני הייתי בקנדה, וכולם היו בארץ, ואז אנחנו עכשיו... נכון, היו איזה שלושה חודשים שהיית באיזה מערה שם, בנובה סקושה. כן, ואז אנחנו עכשיו ניו יורק, אנחנו נכנסים פודקאסט מדהים, כולנו בקורות של גלובוס. כמה שנים אחר כך, אז אני בארץ, עופר בניו יורק, דקל בלונדון, רן בלונדון, דורון גם תקוע בארץ, אבישה גם תקוע בארץ, ואנחנו לא יודעים איך זה לונדון. אז זה נשמע, זה נשמע. וגם נשמע וגם נראה ככה. כן, כן. חמאס חטף אותך והפך אותך לרובוט. זה הזקן, לא סתם. אוקיי, אז עכשיו, אני מתלבט בדיוק איך נעשה את הקטע הזה. כאן אנחנו נעשה לרגע הפוגה בשביל לברר את הקטע הזה של אם אנחנו מנהלים אנשים, אנחנו רוצים לנסות לשלוח את הלינק לאנשים שהם הצטרפו. אבל... אם נאמר את זה שידור אנשים עצבנים, זאת אומרת שאלה שבעצם זיימן רוצה לשאול ולא יודע איך נסלח. לא, אני רוצה, אם אני שולח את הלינק לאנשים, אני רוצה, יש איזושהי אפשרות שהם יעלו במיוט, כלומר שהם יהיו מחוברים לאנגלית, אבל הם לא יראו אותנו עדיין, אבל אני לא כל כך רואה איך להפעיל אותה. אז נעשה את זה ככה, אם אתם רוצים להצטרף ואתם רואים את זה עכשיו, תשלחו מייל ל-contact@gamepad.co.il. אני אשלח לכם בחזרה את הלינק, וככה אני אוכל לדרג את זה, שכל פעם נביא איזה מישהו אחר, הוא יצטרף לשיחה קצת, ואז נעשה לו איג'קט, והוא יענה על השאלה שאנחנו עונים עליה כרגע. אז יש בעיקרון לג של אני כמה דקות, אז בטח רק עוד מעט אני אתחיל לקבל את האימינים האלה, או שלא יודע, אין לנו מיכה צופים ב-12 ויור זה רגע. יש לנו לפחות כמה אנשים שמגיבים, אז אני מנחה שהם גם צופים. כן, אז אם רוצים להצטרף, אז כמובן תשלחו לי מייל, ואני אשלח לכם בחזרה את הלינק. אז יאללה, נתחיל להיות קצת נוסטלגיים. שיחקנו ממש מלא דברים במשך 4 שנים, והשאלה הכי בנאלית שממנה מתחילים תמיד, זה מה המשחק הכי טוב ששיחקנו בו? אנחנו שומעים אותה את זה כל שנה מחדש, אז עכשיו, ואז עופר מסביר שיש הבדל בין המשחק הכי טוב שהוא שיחק בו למשחק השנה שלו, ואז דקל בוחר משחק לפני שנתיים, וכאילו כל הדברים שקורים תמיד אצלנו. עכשיו נעשה את זה פשוט יותר. מה המשחק הכי טוב ששיחקתם בו מאז שהתחלתם להקליט את הפודקאסט? לא, זה לא טוב, כי יש כמה שהתחילו להקליט לפני חצי שנה. מאז שאנחנו התחלנו להקליט את הפודקאסט. כן. אני לא רוצה להתחיל, אז עופר, תתחיל אתה. אני אתחיל. אני די חייב להגיד ביושוק. חייב. אני חייב לציין פה את ביושוק, ביושוק אחד, כן, אני שיחקתי פה, הוא יצא לפני שהתחלנו, אבל שיחה, אני חושב שדיברתי עליו בפרק 2 או 3 או משהו כזה של הגיימפוד, שיחקתי בו. וקודם כל זה משחק ממש טוב, ואחד המשחקים הטובים של העשור האחרון.
ובעיקר, אני כבר כתבתי את זה בסיכום שנה מזמן, שהוא פשוט מבחינתי פתח לי ז'אנר חדש שלם, כי אני עד אז לא שיחקתי בשוטרים בכלל, ואז אמרתי, טוב, נו, אני אראה מה זה הביושוק הזה שכולם מדברים עליו, אז זהו, מבחינתי זה חייב להיות ביושוק, אין ספק. אני רק רוצה להגיד שנייה, ואז שיחקת עוד? רואי. שלח שאלות בקיון, אם אפשר גם להגיב, אז כן, אפשר בקיון די להגיב, אפשר להגיב בתגובות ביוטיוב, ואפשר את מה שאמרתי, שלשלוח לי אימייל אם בא לך, אם יש לך וויבקאם ואתה רוצה לעלות לשידור קצת וכאלה. כן, סליחה, נמשיך. כן. תראו, לא היו חסרים משחקים טובים בשנים האחרונות, אין ספק. כן. אני, לא, הכי זכור לי לטובה זה ביושוק, פשוט בגלל זה. סבבה. דקל. אני, אני חושב אף אחד, אם אני אגיד לכם שלא באמת אחד, אני תשובה מראש, אבל כשאני חושב על זה, יותר, אני חושב על מה המשחקים ששיחקתי בהם הכי הרבה, או שהכי באמת נהניתי מהם, אני לא אנסה להיות פרקצני ולהגדיר את ההבדל בין טוב לבין משחק. מוכר מדי. לזזל. אני חושב שזה פשוט חלטאי בין סיינטס רו השלישי וג'אסט קוז השני. כמעט מאותן סיבות. תודה. וואו, לא ציפיתי לזה. לא, לא, איש צודק, אני רק אצית לגבות את דבריו. אני... הם די דומים מבחינת האופי הכללי. בדיוק, הם שניהם משחקים, הם שניהם משחקי open world גדולים למדי, שנותנים לך לעשות מלא דברים כמעט בלי השלכות. אתה יכול לנהוג ולרחף ולטוס, לא רגע, בעצם חזר זה קשה, אתה יכול פחות לרחף, אבל אתה יכול לטוס במטוסים ומסוקים ורוטב, ואתה יכול להרוג ולרצוח ו... והכל באווירה כל כך מהנה ומשועשעת. כן, אני חושב שזה גם, זה פחות הקטע שהם נותנים לך לעשות הרבה דברים, ויותר הקטע שהם נותנים לך לעשות הרבה דברים בצורה כיפית ושטותית. כן. אתה יודע, גם נגיד GTA נותן לך לעשות הרבה דברים, אבל זה הכל כזה... אבל אחרת, כן. זה באמת הכיף שפשוט ככה מוזרק פנימה לתוך העלילה והמכניקה הכללית של המשחק. שניהם הם כאלה שהיה נורא כיף לי לנסות, נורא כיף לי לחזור אליהם בכל פעם במהלך עשרות השעות ששיחקתי בכל אחד מהם. היה איזה שלב שבו חשבת... איך תספר את הבדיחה על מלחמת האזרחים בסוריה? היה איזה שלב שבו חשבת שהיה אשכרה תגיע ל-100% ב-Just Cause 2, לא? כן, נכון, אני חושב, אני ניסיתי להגיע לשם, אז נראה לי שפשוט קצת כמו כל... קצת כמו כל... סנדבוקס. מאוד אחר, בזמן שמשחק אני אומר, וואלה, אני אגיע למאה, אני אעשה את זה, אתה חושב לי את הסאסינס קריד, שהוא מטורף מבחינת הדברים שאתה צריך לעשות, וחסר כל משמעות או כיף. אני עושה את זה, ואז אני מגיע לאיזשהו אחוז, ואני מגלה פתאום שאני מסיים את המשחק, ואז כזה כל המוטיבציה שלי נעלמת. ואז אני עובר למשחק הבא. אבל בתקופה, בזמן מסוים, אני אומר לעצמי, כן, אני הולך להגיע למאה, ואני הולך לעשות את זה, וכמו תמיד, נכשלתי, כי זה מה שאני עושה. אחרי 200 שעות, זה כזה, מה, רק 30%? לא. כן. רן? Just Cause 2, רציתי לדבר עליו גם, לא של דווקא המשחק הכי טוב, אבל בדיוק יצא לי לשחק אותו היום, ובדקתי עכשיו, הוא יצא ב-2010, ארבע שנים. זה המשחק הכי טוב ששיחקת היום? לא, זה הכי טוב ששחקתי היום, לא, שחקתי גם ארטסטון, אבל כן. זה קשה לי בגלל שאני התחלתי לשחק משחקים כמו שצריך, אני מרגיש רק בשנה, שנתיים האחרונות, כשקניתי מחשב חיה שיכול להריץ דברים, והתחלתי לעבור לספריית הסטים שלי, ולשחק משחק כמו שצריך. אז יש מלא משחקים טובים מהשנה האחרונה, קשה לי נורא להגיד איזה מהם... שנתיים האחרונות, קשה לי נורא להגיד איזה מהם הוא הכי טוב. ולכל הארבע שנים אם באמת צריך, אז כנראה שסיביליזיישן 5. כי אם אני צריך להשוות ולהסתכל, ועכשיו הסתכלתי בסטים, אז נשמע, סיביליזיישן 5 שיחקתי את כל השעות. יש משחקים ששיחקתי הרבה שעות, סיביליזיישן 5 שיחקתי את כולן. 494 שעות. אלוהים, אלוהים.
שיחקתי בלפט פור דד 2. אז כנראה שאני מאוד אוהב את ציביליזיישן 5. זאת אומרת. או שפתוח ברקע כל הזמן. אני מנסה להימנע מזה, כי אני לא אוהב שזה מחשבש לי את הסטטיסטיקות של סטין. אני שואלת מתי תורה להגיד מה המשחק האהוב עלייך. עכשיו, אבל את לא רוצה לפי דרישה? עכשיו. מה? מה זה לפי דרישה? כאילו, את רוצה להתפרט במקום שאני... כן, נכון, אני אתפרט על זה שאני מדבר. אוקיי, סבבה, סליחה על ההפרעה. הלו, אני משהו להגיד על זה. אני לא יודע אם בטוח שזה המשחק שאני הכי אוהב, אבל זה ללא ספק המשחק הכי משוחק אצלי, אז זה גם אומר משהו. כן, ולגב בתגובות יש לנו גם ב-Q&A, איתם הרע כותב, עולם על פי אינטל, אני קראתי את זה, אחד מהוותיקים, ולכן אתה מקבל נקודות, אתה מקבל נקודות גיימפוד. בורון. תוכלי לקו. מה? אני הולך עם סדרת מס אפקט, אני חושב. כן. זה לגמרי, כאילו לא כולם יצאו אחרי 2010, אבל שיחקתי בכולם... בארבע שנים האחרונות, אני חושב, ולגמרי, כן, במשחקים, אם ניקח את כולם בכלליות ואת השני במיוחד, אז אני חושב שזה בעיקר בזכות הדמויות, שכאילו זה משחק שהדמויות של הדמויות חברים שלך כזה, אכפת לך מהם, וההחלטות שאתה עושה משפיעות על מה שקורה להם. אז לגמרי זה, כן, מס אפקט. נורא, שיחקת גם דרגון אייג'? לא, בזה לא שיחקתי דווקא. תנסה, כי זה מרגיש כאילו ביואר עשו דברים מאוד טובים בשניהם, ויש מצב שדרגון אייג' ומס אפקט זה הסדרות הכי אהובות עליי ועל אשתי. אני הרבה פחות התחברתי לדמויות בדרגון אייג'. לא יודע. באמת? לא יודע, אנחנו מרגישים, בשתיים למשל, שכולם יורדים עליו, הרגשנו שהכי אהבנו אותו בעולם בגלל הדמויות. זה כזה כיף להיות שם אנשים. שתיים פשוט לא היה מספיק טוב כדי שאני אמשיך מעבר לשליש הראשון, אז אני לא יודע. ורק רוצה להגיד עוד דבר אחד, שספציפית עם מסאפקט 2 יש את השלב סיום הכי טוב ששיחקתי בו בכל משחק. ever. אי פעם. קונספטואלית הוא מצוין, מכנית הוא זבל מוחלט, ומבחינת העלילה הוא זבל מוחלט. טוב. רגע, מספק 2 זה לא מזה שכולם ממש עצובים מהסיום שלו, וכאילו, שזה לא משנה מה עשית, זה 3? זה 3. זה 3. דברים שלא שיחקתי, אה? אבישי. כן. מה המשחק הכי טוב שאתה זוכר? אז קודם כל אני אסביר את המתודולוגיה שלי. פתחתי סטים, הסתכלתי על המשחקים. אין צורך. אתה לא מבין את המתודולוגיה שלך עכשיו. טוב, אז מסתבר שסטים לעבור לסטים לא עזר לי, כי המשחק הכי טוב שאני שיחקתי היה אקסקום. זה רמי, הוא מסתכל את המתודולוגיה שלו עכשיו. לטאבלט! אקסקום לטאבלט! אוקיי. זה המשחק הכי טוב שאני שיחקתי בארבע השנים האחרונות. יש לי הרבה אכזבות, אבל לצערי גם לא שיחקתי מספיק. לא שיחקתי הרבה דברים שרציתי לשחק. אבל אקסקום לטאבלט, זה היה... לגיטימי. אלון. זה אכן היה. כן, זה אכן היה. טוב, היה Just Cause 2, שדקל כבר ציין, שהוא באמת קשה לי לחשוב במשחק יותר כיף ששיחקתי, ומבחינת כמות שעות בשנים האחרונות, אז Left 4 Dead 2 ורוק בן 3, כאילו, מאות שעות מעל כל השאר. הייתי חושב כי Left 4 Dead 2. כן, Left 4 Dead 2, אבל אני חושב שהתחלנו לשחק בו לפני 5 שנים, ולא אף. לפני שהיה גיימפוד, אני די בטוח. אבל הוא נמשך עד מלפני שנתיים, אז נראה שזה אפשר. אז זה, אבל אני אשאיר לך. משחק אחד שאני חייב לציין, זה ג'רני. שקשה לי להגיד, כאילו, כן, שיחקתי פה 3 פעמים, מה שאומר 6-7 שעות. אבל הוא פשוט ראה לי דברים אחרים שאפשר לעשות עם המדיום הזה, וכל פעם שאני משחק בו מחדש הוא אפקטיבי באותה מידה אם לא יותר. ללא ספק, אחד מהיצירות מופת של השנים האלה. מגניב. מה זה? הייתי בטוחה שברגע שתגיד זה ג'רני, ואז עשית הפוגה כזאת, אז אתה הולך כזה להוציא מהצד את הצעיף הקסטומייט שלך? לא, אין לי אותו פה. לא, אין לי אותו, כי הוא בקליפורניה. לא, האמת שיש לי אותו בדירה, אבל אני לא בדירה. באת, לא מגלית אגב. לא, אני לא כאן. היא לא כאן. רואים. תגיד מה המשחק החביב עליה.
היא רוצה להתפרץ. אני חושב שהיא נסמוך, בשבילה, היא נסמוך על סמך כמות שלות משחק. פורטל 2! איך אתם לא אמרתם פורטל 2 עדיין? אני רציתי להגיד פורטל 2, ואז... אני רציתי להגיד פורטל 2. אני רציתי להגיד שמחת כמות שעות הזום אז ריגן. זה המוסף. אבל, כן, אז בעיקרון אני רציתי להגיד פורטל 2, כי אני חושב שזה כאילו, לא יודע, זה פשוט המשחק שאני הכי אהבתי אותו, ממש. נהניתי לשחק בו, לא היה ארוך במיוחד, אבל הוא היה כיף אדיר, וממש אהבתי את העלילה והדמויות והכל פחות או יותר חוץ, הוא היה קצת קל מדי. אבל ממש אהבתי אותו, וממש אהבתי לשחק אותו בקופ, אבל בגלל שגלית אמרה פורטל 2 כרגע, ואני לא רוצה להעתיק את התשובה שלה, כי אז עכשיו שאני חושבים אותו דבר וזה, אז אני אגיד אקסקום, שהוא... אנחנו זוג! אתה בא בשביל... אתה אוהב אותי, אתה באמת אוהב אותי! כן... היי! אנחנו עוד שנייה נשאל אותך שאלות. אז זהו, אז אקסקום הוא לא המשחק שאני שיחקתי בו הכי הרבה שעות, כי נניח, אני חושב שגם FTL וגם Left 4 Dead, אבל שהוא לא מהארבע שנים האחרונות, אני חושב עוקפים אותו מבחינת הכמות שעות, אבל הוא בהחלט, לא יודע, אחד המשחקים שאני הכי נהניתי מהם, ושלטווח הארוך אני חושב שהוא המשחק שאני אשחק בו הכי הרבה, כלומר אני עוד... אחזור אליו לעוד סשן של איזה 40-50 שעות, וכנראה בעוד שנתיים עכשיו אני אחזור אליו לעוד איזה סשן כזה, והוא גם כל מי ששחק בו זה הכי הולך איתי, כל הזמן אני קורא לדמויות על איזה שמכם, ואתם מתים מוות נוראי, וזה מלווה אותי. ייי, מוות נוראי! כן. שחק אותו בטאבלט. כבר? לאימייל, לקונטקט שטרודל גיימק ב-CYM. ליאור! אתה מצטרף האורח הקורבן הראשון שלנו, הגעת בדיוק בזמן שבו אנשים מספרים מה המשחק הכי טוב שהם שיחקו בשנים האחרונות, וגם איך הם הגיעו לגיימפוד. אתה יכול גם לענות על השאלה הזאת. איך הגעתי לגיימפוד? כנראה מאיזשהו קישור מ-V Games כנראה. נראה לי אפילו מהאביצ'י מישהו יצטרף אליכם. אז זה מצחיק. כן, והמשחק הכי אהוב עליי בשנים האחרונות זה... כנראה החצי שנה ששחקתי עכשיו דוטה, זה די קלישאתי. אף אחד מאיתנו לא אמר את זה, אז ממש לא קלישאתי פה. כן. זה סבבה המשחק הזה, ממש משקף בקטע של... אי אפשר לשחק בו בלי טימוורק, רוב המשחקי אונליין הם מאוד מאוד סולו, אבל המשחק הזה זה לא אפשרי בלי טימוורק, וזה מה שעושה אותו כיף, בייחוד עם חברים. גם Left 4 Dead אי אפשר לשחק אותו סולו. זה נכון, וזה למה גם Left 4 Dead הוא משחק טוב. זה כמו, כאילו זה קצת מצחיק, יש לנו סוג של בליינד איי לכל הז'אנר הזה. כאילו יש ז'אנרים שבהם אנחנו מדברים בגיימפוד אף פעם, ודוטה זה אני חושב הדוגמה הכי בולטת. אני דיברתי על משחק ספורט. לא בטח אני מסתכלת על... גם זה נכון. גם... אני אוהב את המובט שלכם מהשטח. אנחנו בקושי משחקים. מדי פעם אנחנו משחקים איזה משהו, אבל רוב ה-Call of Duty די מתבזבזים. כאילו אנחנו לא מדברים על הקטע הזה. כן. כן, את אינדיבידואל. Call of Duty Modern Battlefield, משהו. אתה משחק Battlefield. אוקיי. סבבה. עכשיו זה Call of Duty House of Cards, לא? זה מה שזה עכשיו? זה מה שזה. כן. טוב מה, אני... נתחיל עם השאלה הבאה. מה? אם עוברים לשאלה הבאה, אז אפשר כבר להשאיר את ליאור בשאלה. כן, להשאיר את ליאור, עד שיהיה איזה מישהו אחר שכאילו יקפוץ וישלח מי שרוצה, ואז נעיף את ליאור. סמאדר פוצו. כן, אני רציתי לעשות קצת רמיניסינג לרגע, ואז נחזור לענות על כל מיני שאלות. כתבתי, ניסיתי לרכז איזה רשימה של אירועים מיוחדים שקרו בתקופת חייו של הפודקאסט, ותכף יש... שלושה משחקים שהם סוג של אירוע מיוחד. אירוע מיוחד. נראה לי לפחות שתיים שאני יכול לנחש. תנסה לנחש. אני חושב פורטל, ביושוק אינפינט, כאילו פורטל 2, ביושוק אינפינט, ועוד אחד אני לא יודע. אז יפה. אז אולי אלה משחקים אחרים שקידשנו להם פרק, או שאת רוב הפרק, או ש... אקסקום. אקסקום, כן. אקסקום, ביושוק אינפינט ופורטל 2, פורטל 2 היה היחיד שאנחנו עשינו שתי גרסאות לפרק שלו. יש לנו גרסה של פרק וגרסה של, כאילו, גרסה של הפרק עם ספוילרים, שאף פעם אנחנו לא עשינו את זה מאז.
כמעט עשינו כזה דבר לספק אופס דליים, אבל אני חושב שכל אחד מאיתנו שחק בו בזמן שונה, בניגוד לפורטל 2 שכל זה שחק בו בשבוע שהוא יצא. לא, אני חושבתי את ספק אופס דליים. יש מלא דליים. אני חשבתי על ספק אופס דליים, אבל כן. תראה, לא, לא, זה... אז זה... אז זכור של כבוד לספק אופס דליים. אתם יודעים מה עוד לא שחק בו? מה בכלל לא הופכר? מרוול פאזל קווסט. אוי. אני רציתי להגיד, אני חושב שזהו, שאוקיי, אלה היו שכשהם משחקים את זה, אנחנו בעצם נעשה את שלם, אבל כן יש משחקים שכבר מלווים אותנו כל הכבוד, אבישי, שמלווים אותנו כבר הרבה מאוד זמן שאנחנו מדברים עליהם המון, והמועמדים הבולטים לזה זה אינגרס, שאני חפרתי לכם עליו ולא אף אחד, לא יודע, חודשים. וכן, מה זה שיחקתי בו קצת בארצות הברית? באינגרס? או במרוול פאזל קווסט? כן, לא, באינגרס, ואז אם בא ממש כעסה עליי, שכל מה שעשיתי בארצות הברית במקום לטייל זה כאילו, או, יש את הפסל הזה, יש, זה, האינלייטד צריך, אני כבר לא זוכר מה הייתי, אינלייטד ריזיסטנס, כן, הריזיסטנס צריך להעיף אותם וזה. בדיוק. טוב, שנעבור לעוד שאלה. רגע, עוד מקום של כבוד, רואי להזכיר, פרוק פרקשנס, שזה המשחק היחיד שהייתה לנו הקלטה חיה ממנו. קנדי בוקס, קנדי בוקס. זהו, וגם... כל הקוקי הזה, הקוקי הזה. יש לי חבר שמשחק קוקי קליקר עד עצם היום הזה. אני חזרתי... מה אתה משחק? זה הפועל הנכון? לא, לא. חי, חי. פרקייקס. אז זהו, אז כן, היה לנו לייב פודקאסט עם קנדי בוקס, שאופר שחק בו בזמן הקטן, ואחרי הקטן אנחנו עשינו מיוחד פרודקל שחק בפרונק פרקשנס. אני אשמיע אתכם בשונות, כשאנחנו חתכים לפרק הזה, אני פתקו לפרק הנכון, וזה אני חושב, ההקלטה הזאת. שאל אם אף אחד לא יזכיר את וור פורטרס, והתשובה היא כנראה שלא, אני חושב שאנחנו... אף אחד לא, אתה לא שיחק בדוור פורטרס. זהו, אני חושב את דוור פורטרס, אבל חיים שלי חשובים יותר. קשה להגיד שהחיים שכאילו שהחיים שלי חשובים יותר, לא יודע, משחק פורטרס. היה לי התמכרות קשה למיינקראפט עם מודים במשך איזה כמה, שחקתי חצי שנה, בניתי בסיסים עם כל מיני מסתורים וכאלה. זה היה. אין לי בעיה עם כזה דבר, אני יודע שיש משחקים אחרים שמועמדים הרבה יותר בוטים ולצטוף את כל החיים שלי. אני אחים עכשיו יהיה לי 500 שעות לצטוף על משחק מסוים, אז יהיה אקסקום. כנראה. זה רק אחרי שהוא הודיע חטפתי על. ראית שיוצא משחק קופסה לאקסקום עכשיו? אנחנו לא מדברים על זה. נדבר על זה בפודקאסט שמוקדש למשחקי קופסה. הייתה תקופה שאני חשבתי להקדיש חלק מגיימפד של הפודקאסט למשחקי קופסה, אבל זה דורש ממני לקרוא פרסטים, אז... קוראים לזה גיימפוד, לא וידאו גיימפוד. כן. נעשה עכשיו שאלה אחרת, אבל עכשיו נעשה את זה בסדר הפוך, ואני עדיין אהיה בסוף, כי אני יכול להרשות את עצמי. המשחק הכי מאכזב ששיחקתם בארבע שנים האחרונות. אלון. בסדר הפוך, אז אני מתחיל. כן. אוקיי. אני חושב שאלה עם וואר. אוקיי. אני לא בטוח, כי לא היה לי הרבה זמן להתכונן לכל השאלות האלה. שימו לב, הבעת הפנים שלי. אף אחד מאיתנו. אוקיי, כן, זה מאוד עושה, זה לא בגלל שאלה. בגלל שזה אלי נואר, כאילו, לא משנה. אלי נואר היה משחק שמאוד חיכיתי לו, נראה מאוד מאוד מבטיח, עם אלמנטים של חקר ובלשות ובלה בלה בלה, הם kind of sucked balls, ובפרט גם האלמנטים שנורא חיכיתי להם, של חקר ובלשות, וזה היו הרבה יותר מדי לינארים לדעתי, לא יודע אם האפנים לשחק בו מאוד מהר. וגם אני חייב לציין בפינת הדעה הלא פופולרית, שאני מת על Just Cause 2 ולסיינטס רו 3 לא התחברתי בכלל. איפה את זה? ניסיתי איזה 3-4 פעמים, כל פעם התחלתי איזה סגנון אחר, רמת קושי אחרת וזה, ופשוט לא הצלחתי ליהנות עם זה. אני שחקתי שזה היה בפרי וויקנד בסיינטס רו 4, והוא פשוט היה לי סלאגיש בטירוף, אני לא הצלחתי להתחבר עליו בכלל, ואני אוהב משחקים מהז'אנר, וזה פשוט לא הצלחתי להתחבר. הוא היה סלאגיש כי המחשב שלך היה סלאגיש, או כי אתה חושב ש... לא, המחשב שלי מפלצת. הוא היה סלאגיש כי פשוט הגיימפלי שלו היה איטי לי מדי, אני רגיל למשחקים מהירים יותר, TF וכאלה. אני רק רוצה להגיד שבכל הציוצים שרן אבירם מצייץ תוך כדי הקלטת הפרק,
לא, זה לא מסדר לחשוב על הרדסטון בזמן הקטן, במיוחד כי לא הזכרת אותו עד עכשיו. כן. אבישי. כן, אני אסביר את המתודולוגיה שלי, אני הלכתי לסטים, בקיצור, מתודולוגיה, אנחנו נעיף אותך. אגב, איתם אמר, תקשיבו, לא התכוון באמת להזכיר את דוורף פוטוס בתור משחק הכי טוב, סתם מגיע שמישהו הזכיר אותו. והתשובה לזה היא נכון, אם מישהו מאיתם היה משחק בדוורף פוטוס, אבל כמה הוא חיים וכל זה. כן, סליחה. כן, אז רק שתבינו, אני פשוט הולך להיות מפקד קורס בקרוב, אז מתודולוגיה. בקיצור, דאוס אקס, Human Revolution, זה המשחק הכי מאכזב ששיחקתי בארבע שנים האחרונות. אתה לא מבין כלום. זה כמו שאני תמיד אומר, זה כמו שתמיד אני אומר מה זה שאמרת מה שאמרת עכשיו? אז זהו, זה כמו שתמיד אני אומר שהארי פוטר זה ספר כל כך גרוע, שביום כיפור התחלתי לקרוא אותו והשתעממתי וכאילו התחלתי לעשות משהו אחר. אז דאוס אקס היה לי איזה סופה שהי צריך לסגור בבסיס, אז הבאתי את המחשב שלי לבסיס איתי ואמרתי, יו, יש לי דאוס אקס, איזה כיף וכאלה דברים. שיחקתי בו שעה, ופשוט אמרתי, פאק איט, אני הולך לעבוד. אני לא הולך לשחק במחשב, אני הולך לעבוד. כי זה משחק גרוע. משהו אחד, אוקיי, מסתבר שלא רק אני, שומע את זה, אני גם משתתפים בנו אומרים שיש מי שהערוץ שלו מרשרש, יש איזה רעש רקע מרשרש ברקע שלו. אני מסכים. אני לא יודע מי זה. מי שלא שומע את זה, זה הוא. אני לא שומע את זה, אז אולי זה אני. אני משתיק את זה. אני גם לא שומע את זה. בטוח לא אני. יש מצב, אבישי, שזה אתה, אבל כאילו... אני מסגר שכרגע סגרתי. אבישי, תפסיק לזוז. כן, לא אפשר לך כיווי של המזגן. וואי, זה אדיר, זה וידאו, זה יכול להיות מזיע תוך כדי הקלטה. די שקורא לזה אדיר. אימא, מה שאהבתי את דאוס אקס Human Revolution? כן, כן, לא היה אחלה. גם אני. ושיחקת פה רק שעה, אז אפילו לא הגעת ל... לא, סתם. שעה זה פיגורטיבי, שיחקתי בו כמה שעות טובות, והיה לי עוד הרבה מאוד שעות להעביר בסופה של זה, ולא... לא. לא בחרתי להעביר אותם מדאוס אקס, Human Revolution. כן, מה שאשתי אומרת, שלא יודע אם שומעים אותם, קולקל, כאילו. בסדר, לא, לא. אמרו לכולם, אין בעיה. דורון. נו, טוב, אז טוב שיש לי חברה, יכולה לתקן אותי. מה, איך עוד הייתה לי חברה אם לא הייתם קולקל? בהצלחה עם זה. דורון. מה קורה? אני מתלבט בין שני משחקים. הראשון זה טוני הוק. סקייטר, פרו, HD, משהו, איך זה נקרא בדיוק? טוני הוק פרו סקייטר HD, כן, לא יודע, הם עשו גרסה חדשה למשחקים האלה שנורא אהבנו פעם, 3 ו-4, לקחו שלבים מכל המשחקים הקלאסיים של טוני הוק. אני חושב שזה מכם מגיע לך, דורון. זה ממני? אני לא זז. עכשיו, שומעים? שומעים, אני שומע. אז לא יודע. בקיצור, לא יצא להם טוב. כאילו, שיחקתי בזה כמה שעות, אבל כאילו משהו במכניקה לא עבד, כאילו, לא יודע. פשוט לא הרגיש טוב. אני... דיברנו על זה בהרחבה, אני חושב, בפרק שבו דיברנו על זה. לא צריכנו להבין ב-100% מה לא עובד שם. אבל משהו לא עובד שם. אז אותו דבר לגבי סיריוס M3, כאילו לא התחברתי, לא אהבתי את הקודמים, וכאילו לא... משהו גם שם לא... לא הרעש. לא, אני יכול להגיד את זה, אבל סיריוס M3 אמור, צריך לי להגיד את זה, הבעיה זה שם, כאילו, זה מאוד מאוד פשוט. בסיריוס M1 ו-2, בכל אחד מהמסכים הראשונים אתה שיחקת נגד, כאילו, אתה נגעת למסך, ואז היה לך איזה 150 מפלצות להילחם נגדם. בסיריוס M3 היה לך 12. כן. בהתחלה אבל. נכון, נכון. הגעתי מהשלבים עם הרבה... האמת שלא יודע, אולי זה אני, כאילו, היה כבר לא כיף לי, כאילו, לא יודע. סתם התבגרת? כל הקטע של סיריוס M זה להיות מטורף. אולי התבגרתי. בקטע מטורף, בקטע של כמויות של כמויות של כמויות. אולי צריך להיות שיקור שצריכים לזה, אני לא יודע. כן, שיקור שצריכים עוד אנשים בלנד פארטי.
זה הדרך לעשות את זה. וואי, לנד פארטי של סיריוס M בקוף זה היה עזוי למדי. להפיל אנשים בג'אמפינג פרסט. ערן. הכי מאכזב? הכי מאכזב. אני מוכזב באופן כללי מכל המשחקים שהם כמו Master of Magic, ואף אחד לא הצליח את כמו Master of Magic. ויצאו מלא כאלה בשנים האחרונות. אז הם כולם ביחד מאכזבים אותי כקבוצה. וספייס פיירטס אנד זומביז אכזב אותי. אוקיי. הוא יהיה נחמד כזה. אני לא יודע, אני ציפיתי שהוא יהיה או נחמד או מיותר לחלוטין. והוא היה מיותר לחלוטין. לא יודע, אני משום מה בניתי עליו, אני לא יודע להגיד למה. והיה... פליין סייט? שמה? מישהו זוכר את פליין סייט ששיחקנו בו למשך תקופה? זה היה משחק די דפוק. המשחק מולטיפלייר הזה שהיה מאוד מאוד כיף לשחק עם חברים, אבל אין שום דרך להזמין את חברים לשחק באותו שרת כמוך. כן. המשחק האחרון אבל שהכי יחזב אותי בזמן האחרון, אני מצטער, כאילו, זה יגרום לנזק, זה מורווינד. מורווינד לא תפס אותי בכלל. אני לא חושב ש... שגרם לנזק? מי זה, מה זה? זה נזק שאנשים יתקיפו אותי ויהרגו אותי. אני שיחקתי אותו בזמן האחרון, וזו כנראה הבעיה, כי הוא... כן, מורווינד הוא פשוט חסרים בו המון דברים שכבר התרגלנו אליהם היום. כמו כיף, אין בו כיף למשל. בגישת דיזיין הרבה יותר ישנה, כן. לא יודע, הייתי, היה מורי כזה שוס וענק, במיוחד אחרי סקיירים, אתה יודע, ואובליביאן, והוא... זה משחק לפני 12 שנה. כן, אבל אמרו לי לשחק בו, אז האמנתי להם. זו הייתה טעות כזה. זה היה סטאר קונטרול 2 משחק מדהים, אני תגיד ככה. זה באמת משחק. סטאר 2 היה... בסדר, היה סבבה. דוד, אני שיחקתי אותו עם אשתי לפני איזה שנה, הוא היה מדהים. עופר, אני שיחק מהשיחה... כן. אני לא יודע לעשות את זה, כי עדיין לא ענית, אבל אחרי זה אני עושה לך אג'קט מהפודקאסט. לגמרי. לתמיד. כן. לא, סתם, אני ידעתי מה אתה חושב. אני עדיין חושב שאתה טועה. דקל. אני? כן. אני חשבתי שלא יהיה לי משחק כזה, כי בדרך כלל מה שאני נוטה לעשות זה לתת לי משחק לשבת מלא זמן בשוק ולאסוף מספיק המלצות עד שאני מרגיש שהוא מספיק ראוי וזול, במיוחד זול. אז חשבת שאתה חסין מאכזבות? מה זה היה? חשבת שאתה חסין מאכזבות ואז גילית שלא. ואז גיליתי, ואז שנזכרתי קצת, כאילו חשבתי על העבר והכל, ואני הייתי נוסטלגי, ונזכרתי ש-To the Moon היה כזאת אכזבה מעצבנת, כי, כלומר, קשה לקרוא לו משחק שאכזב אותי, כי הוא לא משחק בכלל. הוא סתם, הוא סיפור אינטראקטיבי כזה, שאתה לוחץ על קדימה. הוא לא באמת אינטראקטיבי, הוא כאילו פשוט צריך ללחוץ על דברים כדי לקדם אותו, זה לא שיש איזשהו... הוא סיפור שבו היה צריך ללחוץ כל הזמן על מקש בשביל להמשיך הלאה, נכון, אינטראקטיבי. נכון, אבל זה סיפור חביב. הוא לא חביב, הסיפור עצמו חביב כזה. זה אפילו יותר גרוע, כי אתה גם לא יודע על איזה מקש צריך ללחוץ בשביל לקדם אותו. אבל פעם אחת יש לך שהוא... זה המשחק. שהוא מטופש כל כך בשביל להמ� זה היה... אני לא חושב להזכיר לצופים שזה קורא מאוד חסר רגשות. לא שיחקתי ב-To the Moon, אני לא יודע אם זה רלוונטי, אבל... אני כן שיחקתי ב-To the Moon ואני מסכים לגמרי. אמר שלי, אמר ששיחקתי ב-To the Moon והוא בחר. כולכם טועים. כן, כולם טועים. טוב, כולכם טועים חוץ ממני. אוקיי. ליאור. כן. כן. אני גם נוקט פלוס מינוס באותה גישה של דקל, שאני לא קונה משהו אם אני לא יודע שאני ממש משהו אוהב אותו. דיבר, טוב, אוקיי. אבל גם לי יש כמה אכזבות. ריסק אוף ריין, התאכזבתי ממנו ממש. אני כאילו שמעתי, אבל רוגלייק, אתה יודע, העיניים נפתחו לי, כל הרוגלייק ששחקתי מהם היו סבבה. ואז באתי לזה, והוא גם, והגיימפל שלו מאוד מאוד איטי. זה פשוט סלאגיש בטירוף כזה. כאילו, אותו טירוף כמו של סנסור, אבל כאילו... זה פשוט... הבנתי שמשחקים שהם קצב איטי פשוט לא עובדים לי. וזה גם כאילו, השני משחקים האחרים שאני רוצה להגיד זה Super Mario Night Combat ו-Call of Duty 4, שהם גם פלוס מינוס אותו דבר, אותו בעיה. Call of Duty 4 אני הייתי ממש סבבה איתו, זה ה-Call of Duty האחרים ששיחקתי, אני הייתי ממש סבבה איתו עד המשימה הארורה הזאתי בצ'רנוביל, עם הצלפים. שעשי לעבור אותה במשך סדר גודל של
ארבע שעות ברמת קושי ששיחקתי בו, שהייתה רמת קושי די גבוהה, והייתי בסדר במשחק עד אז, ואז לא צריכתי בכלל לעבור את המשימה שלי, ועשיתי להוריד רמת קושי, והבנתי שאני צריך לסטרש את המשימה מההתחלה, וזה יותר פאקט. כאילו... אני חושב שקול אוף דיוטי 4 ממש לא בספקטרום של השנים שאנחנו מדברים עליהם. כן, אבל שיחקתי בו רק עכשיו, כאילו, רק לפני איזה... בשנה הזאת. כן, אבל אני משחק גם אני משחק במשחקים מאוחר. עופר! כן. תהיה מאוד טנשן, אני גאים בקרטן. כן, באטמן, ארקם, איך קראו לו? אוריג'ינס. יש כמה. ארקם אורנג'ס. ארקם אורנג'ס, כי... כן, ארקם אורנג'ס, כן. השניים הראשונים... ויש ארקם אסיילום. אסיילום וסיטי היו כל כך טובים, ובאמת מהמשחקים הכי אהובים עליי בזמן האחרון, ונורא חיכיתי למשחק הבא, ואז הוא היה כל כך גרוע, אני לא הצלח, לא שרדתי בו שעה לדעתי. פשוט כי הם הרסו את הקרבות, אז... היום נדים נדים למשחק. כן, זה היה רב פופולרי למדי. יותר מה שאתה דמון, אבל מצאתי אני לא יודע, אני לא מצא איזה שום סימוכי אצלנו בפודקאסט. זה היה טיפה צפוי, כי פיתחה אותו חברה אחרת. אני נורא חיכיתי מאוד מאוד משחק, ויצא, והיה ממש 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 גרוע, אז התאכזבתי. ואני חייב להזכיר בקטגוריית האכזבות גם את Half-Life 3. honorable mention. האמת שדיפלוטים פורבר יצא ב... כן, אבל לא... זה בטח חדש ממנו לכלום. לא להתאכזב ממנו. אני רק אגיד אוקיי ממנו לכלום, אז... אני רק אגיד שמי זה הדורון ודקל, אני לא זוכר מי אני קשב, קבלו לי אותו, לבקשתי, מתנה ליום הולדת, ואני תמיד אמרתי שאני מתעניין לשחק בו בתור סוג של מחקר אקדמי. רק שנייה, ארז רונן רוצה להצטרף אלינו. לא, חזר הביתה. יכול להיות לאור שזה אומר שאנחנו נעיף אותך עכשיו, כי ארז רולן הוא האורח החדש שלנו. אז ככה. רגע, אבל אתה רואה. ענית כבר על שתי שאלות, זה... זה מכובד, זה מכובד. טוב, אז... אני צריך לפרוח אחר לא יוצר קשר, אנשים לא... לא, לא צריך להעיף אותו, אבל אתה יכול פשוט לעזוב of your own free will. בחינניות, כן, אז שמחתי להתארח באירוע היסטורי ומרגש זה, ושיהיה לכם... אני טוב. כן, כן, טוב. ביי. טוב, התפוטר. כן, אז רגע, אבל אני אגיד, שנייה, לא נדבר על דוקטור פורבר, אני אגיד, מה שיחזב אותי, אני רשמתי לעצמי בצד, מתוך הדברים ששיחקתי, אז הדבר שהכי יחזב אותי תכלס, היה ברי אלצי אפיזוד 2. כי ממש אהבתי את ביושוק אינפינית, ממש אהבתי גם את ברי לתי אפיזוד 1, ואז סיימתי את אפיזוד 2 וזה היה... אוקיי. אני פשוט לא באתי אליו עם ציפיות מאוד גבוהות אחרי הפרק 1. אני ממש נהניתי מהפרק הראשון, אבל... ואז חכי, יו, מה הם יעשו? פרק שני, אליזבט ואלינה וזה. ואז הבנתי מה הם עושים וזה כאילו היה די קאטי. זה הגרוע. אבל אני שמתי בעצמי בצד לשים honorable mention ברשימת הדברים שיחזבו אותי לקנדי בוקס 2. שזה אחרי הלהיט העצום שהיה קנדי בוקס 1, אז הלהיט כמו עושה ב-2, ואז כן. האמת שיש מה לעשות עכשיו, את גרידלנד. זה נכון. זה לא מחזבה רצינית, זה... דיברנו עליו בכלל? לא, כי היה פרק. כן, גרידלנד זה משחק מאץ' 3, מהיוצרים של הדארק רום. כן, על הדארק רום כן דיברנו? על הדארק רום דיברנו, ויש גם את ה... בהמשך הפודקאסט, את המשחקים שהפתיעו אותנו. כן. ואז גיליתי שהם הוציאו משחק מאץ' 3, והייתי כזה, הולי שיט, הנה הלך לשבועיים הקרובים, או לפחות ה-18 השעות הבאות, אבל ברצף. הוא היה ממש גרוע. הוא היה פשוט לא מעניין. כן. היי ארז. ארמן המשיך עוד הרבה, אמר שהוא גם לא נהיה מעניין, היי ארז. לא מעניין בכלל. מה? אנחנו מדברים על זה של לפטופס. אני מדברים על זה שהעלית לשידור סגנון שיער תמים חדש. וארגזים, הרבה ארגזים.
מה קורה שם? זה סוג של אמירה מתוחכמת על משחקי פרסט פרסט שוטר של ה-90s, כל הארגזים, או שזה לא? לא, זה פשוט מעבר, לא משנה, מה זה חשוב? הדירה שבאתם של אב כל מגיעים ארגזי הקרטון של ה-90s באמת, אחרי שאתה עושה להם ככה עם הלום. אם נפאתי לנו עוד סגנון של שיער פנים. רגע, ארז, בוא נזרוק אותך עכשיו מים העמוקים. מה המשחק הכי מאכזב ששיחקת בו בארבע שנים האחרונות? הכי מאכזב בארבע שנים האחרונות. כן. אתה יכול חמש גם, זה לא כזה קודי, אבל עדיף ארבע. עוד לא הספקתי כאילו לשתות כוס מים וזה. אז מה התפקיד של זיירמן? כן. לא יודע, לא יודע. אני אעצבן את טרן ואגיד בורדרלנדס 2. וואו. עכשיו, ושאתם יכולים לראות את המלחמים. אז כאילו לגמרי אתה נוסע לבר עכשיו ביתה ופיצוץ המכות, נכון? אתה לא יכול לעשות את זה, אגב. כן, כן, הוא יעלה על מטוס לישראל, אין לו בעיה. יעלה על מטוס לישראל, יגיע וירביץ לארץ. כן. אוקיי. נו, עוד דרך לקלוט עלייה. כן. אתה רוצה להגיד קצת למה אכזב אותך או שנעבור הלאה? אני אגב לא יודע אם זה המשחק שהכי אכזב אותי. אני חושב שכאילו אלה שבאמת אכזבו פשוט שכחתי. אבל הוא... אני חושב ש... לא, אנצ'ארטד 3 היה בארבע השנים האחרונות. אנצ'ארטד 3 הוא כנראה הכי אכזב אותי, כי הקודמים היו מצוינים. בורדרלנד 2 שמעתי עליו המון המון דברים טובים, וחיכיתי לשחק בו, ואז הוא היה חינם בפלייסטיישן פלוס. והזמנתי חברים ושיחקנו כולנו ביחד, ומשום מה פשוט לא נהניתי ממנו. אני מניח שזה עניין של טעם, אני יודע שהוא משחק טוב, אבל ציפיתי שהוא יהיה כזה חוויה ממש כיפית ומגניבה, והוא היה הרגיש לי כמו שוטר די רפטטיבי, וזה שמתאמץ מדי להיות מגניב. אבל... לפי ויקיפדיה הישראלית, אנצ'ארטד 3 יצא ב-28 באוקטובר 2011. אז אנצ'ארטד 3 מנצח, כי הוא באמת היה, לדעתי, לא טוב. הוא היה סבבה, לדעתי. הוא מאכזב, לא יודע, רק שעה של כמה ציפיות יש לך. אוקיי, הוא היה מאכזב כמו שאני מניח ברי לצי אפיזוד 2, מאכזב אותי. רק שהציפיות מן היו כל כך גבוהות. לא, אני חושב שהוא היה מאכזב א', כי הקטעי אקשן פה היו הרבה פחות טובים עם המשחקים הקודמים, וכי היו לו בעיות מתנגדים בסיפור הרבה יותר במשחקים הקודמים. אני לא מבין איך משחק יכול לאכזב אותך אם לא היו לך ציפיות גבוהות ממנו. כן. או כן. כן, זאת בדיוק גם הסיבה שדיברתי על Deus Ex Human Revolution. אבל זה היה משחק... אתה לא מבין כלום. נעשה הפוגה, עוד שוב הפוגה עם שאלות על עוד דברים שאנחנו, שכתבתי לנו לדבר עליהם. דברים שקרו. זו קטגוריה מאוד... זו קטגוריה מאוד ספציפית, אבל... יש... מה מדברים על צוק איתן פה? לא, לא לך, ארבע שנים האחרונות, אז היום... היה לנו את הפרק שבו קורים דברים. כן. כן. צוק איתן הוא באכזבות בכלל. לא, די, רגע, שנייה, תנו לי רגע כזה, ואז תפריעו לי. היו לנו סימס כאלה לאורך הארבע שנים האחרונות, שדברים שאנחנו דיברנו עליהם די הרבה. רגע, אתה, אני שנייה חייב לעצור אותך, אתה אמרת, ביקשת שניתן לך לסיים ואז נפריע לך? כן. I don't think you understand how this works. ואז אני אמשיך לדבר, כי זה מה שאני עושה תמיד, ואז תפריעו לי. It all makes sense in my head. אז היו כאילו דברים כאלה שאנחנו דיברנו עליהם הרבה, ואני לא מדבר רק על משחקים שאני חפרתי עליהם בצורה אובסיבית כמו אינגרס וזה, אלא נושאים כאלה שקרו כל הזמן להתכונים לגביהם, והשניים שאני כתבתי לנו, בגלל שתכלס אלה השניים הכי דומיננטיים אני חושב, זה DRM, שגם מככבים כמעט באופן קבוע, מככב כמעט באופן קבוע בסיכומי שנה שלי בתור, לא יודע, מפיצות התחלקו על השכל בשנים האחרונות, וקיקסטארטר, שזה כאילו, אנחנו עזינו את הטרנד, כידוע, אנחנו הראשונים שדיברו על קיקסטארטר. הראשונים שזה... אני חושב, לא יודע, כאילו, יש עוד דברים שאתם יכולים לחשוב עליהם? כן, לי יש שניים. אוקיי. הייתי מוכן, לזה עשיתי תחקיר. וואו. כן, וגם כל הגזים ברקע זה נראה רצינות. שני דברים שקרו, אני חושב, אחד הוא די מצחיק שקרה, אבל הוא כן שינה, אני חושב, את הסביבה שלנו בארץ, זה שמייקרוסופט
הביאו באופן רשמי את האקסבוקס 360. וואי! ואני תזיל מאסטר צ'יף! ושהוא עובד האדמה ואומר סיוסו! מה זה עזור? סיוסו! אבל הם הביאו אותו לא רק לחנויות, הם גם עושים הרבה פעילויות, בקניונים בחופשים וזה, וזה נחמד, והאקסבוקס 1 גם מגיע השבוע, ואני חושב שהדבר העצוב שקרה זה שאתרי גיימינג בישראלים פחות או יותר נסגרו. גיימר פחות או יותר, ויגלס פחות או יותר, גיימס לא פחות או יותר, וזה היה די מבאס ועצוב. זהו, זה מה שיש לי להגיד, הסוף. וגם, האמת, אני רציתי להקדיש את איזושהי קטגוריה, שניתן פרס לפודקאסט המשחקים הכי קיים. זה גם היה... האמת, זה די מעניין. במשך כמה זמן, פודקאסט המשחקים הקיים בישראל, כי כשהתחלנו, אז היינו Hot on the Hills של פנבויז, ואז היה את המשחקייה. המשחקייה, שכן, ערן אברהם, אתה גם, זה היה עוד אפיק שבו התחזית בנו. הייתי שם קאסט, כן, באיזו תקופה. כן, והמשחקייה סגר את שעריו, ופנבויז נסגרו, ויש את הקונסוליירים, שטכנית לא נסגר אף פעם. טכנית. כן, יום יבוא. יום יבוא. אז זהו. בינתיים אנחנו קלטנו את כל הפליטים. כן. וגם היו המון בלוגים ישראלים שפעלו חוץ מאיתנו, שגם נסגרו אחד אחרי השני, לא הם נסגרו, לפעם לא הודיעו באופן דרמטי שהם נסגרים, פשוט הפסיקו לעדכן. ומי שמקשיב לנו ששייך לאוכלוסייה הזאת, מי שהפסיק לעדכן יודע, והוא צריך להצטער או משהו. לא יודע. מה ערן אוכל שם? אני עושה לך תיעוד של... פורטל 2! פורטל 2! הנה, ככה מתפרצים. לא, אתה חיכית עד שאף אחד לא דיבר. גלית מציקה לי, היא רוצה לצלם אותי, עושה דברים. הווידאו שלך עושה דברים. טוב, מה, רגע, שנייה, מה הבא ברשימת שאלות שלי? אז רגע, מבחינת דברים שקרו, יש לו עוד מישהו עוד משהו? להגיד, לדבר עליו? קונסולות חדשות, יש לי שנה הבא ואקסבוקס, וואו. קונסולה חדש, כן. אני מאוד נהנה מהפלייסטיישן 4 שלי, אני אפילו שיחקתי לפני שבועיים ב-Infamous First Light, והיה מאוד נחמד. אז זהו, ויש עוד משחקים אבל חוץ מזה בעצם? עוד מעט יוצא ג'ורני לפיספור. יש עוד סטרימי. לחוץ לכם בדלסטובס עוד פעם, בעצם. כן, אני אהיה את זה. ב-GTA 5, עוד מעט גם. אני בהחלט אשחק את ג'ורני שוב. אני בהחלט אשחק את ג'ורני שוב. מה? לא הזכרנו בכלל את The Last of Us. לא הזכרנו מלא דברים. היו ממש הרבה משחקים, כאילו. לא הזכרנו את לימבו, את בסטיון, את כאילו כל האינדים. אינדים זה משהו שקרה די בארבע שנים האחרונות. זה תואם לקיקסטארטר, זה בערך אותה תקופה. לא נכון. לא במובן של זה, באותה תקופה, באותה חלון זמן כזה. מדברים על ארבע שנים האחרונות. כל התחלון באותה תקופה. לא, אבל לא נכון, לא נכון. אנחנו משקיעים בחודש, אם אנחנו עוד מקמים שם, זה קיים. סליחה. כי משחקים כמו World of Goo ובאסטיון ולימבו וכל אלה היו בערך שנתיים לפני שהתחיל ממש חזק קיקסטארטר. כאילו, קיקסטארטר... דאבל פיין אדוונצ'ר. זהו, דאבל פיין אדוונצ'ר זה הנקודה שבה קיקסטארטר התחיל להיות ממש חזק. כן. והיו הרבה, נגיד... כשזה קרה, היה כבר המבל בנדל 4 או משהו כזה. אגב, בסירתו של שאלתו של איתמר, כן, אנחנו נותנים לעצמנו את הפרס הזה, פודקאסט המשחקים הכי קיים. אני חושב שאנחנו הרווחנו אותו ביושר. והוא גם כותב שסאר קונטרול 2 מחכה לו כבר שנה פלוס על הדיסק הקשיח, והוא לא שיחק בו בניינטיז כמו כל המאגניבים. זה חבל, תשחק בו, הוא טוב. אגב, הוא מעניין. רציתי להגיד שעוד איזה מה שקורה במשך השנה וחצי האחרונות, זה שסטאר סיטיזן מקבל עוד ועוד כסף. כן. וסטאר סיטיזן מקבל עוד ועוד כסף, ומבזבז עוד ועוד זמן. כן. לא, יש פה אלפא של לוחמה בחלל, והם עכשיו הוסיפו איזה פיצ'ר של רייסינג וזה, אבל כאילו...
ביחס לכמה כסף שופכים עליהם, לעומת, לא יודע, כמה ששמו על Elite Dangerous, אז כל הזמן אמרנו שבחווי האינטרנט פשוט עומדים ושומעים את המלח, הם בושה תגידו, זה מה שאתם עושים עם כל הכסף שלכם, אבל לא יודע, אני עדיין מקווה שהוא יצא טוב. אני רק רוצה לציין שלזר, אבל יש מכונת תפירה מאחוריו, ועכשיו מתכננים על הארגז. זה נכון, לזרמן יש גם, לזרמן גם יש אישה שיודעת, לזרמן יש אישה, זה נשמע כל כך, לא יודע. שני גבלים, ואיזה. ההיזה ירמן, פיזה ירמן, לגמרי צודקים, Broken Age 2012, המבל בדל הראשון היה ובכן ב-2010, מה? לגמרי בטווח. כיף. בטווח, אבל לא לגמרי חופפים, חשבתי שיותר חופפים, סבבה. אגב, עוד מה שקרה בשנים האחרונות, זה ממש בעתיד לב שהשנים האחרונות, זה כל הקטע של Oculus Rift. אבל אנחנו... מתי זה לגמרי קרה, אבל... אבל ניסיתי את Google Cardboard, וזה היה מגניב ממש. יש לי אחד פה בבית. עברנו ללונדון, ואופר עבר לנו יום. כן, זה גם קרה, שנים האחרונות. יש דברים שלא קרו. לא קרה, כל הקינקט וכל החרטה הזה לא הצליח, לא משנה כמה ניסו ולא משנה כמה שיווקו, לא קרה. ולצערי הגדול, און לייב וכל הסטרימינג בגיימינג לא קרה. עדיין. עדיין שם. PlayStation Now is a thing. זהו, PlayStation Now. לא, חרטה, זה לא קורה. לפחות לא בישראל הפרובינציאלית, זה לא קורה. אוקיי. בגלל זה עברתי לפה. בשביל שאני אוכל לשחק באונלייב. כן. שלא קיים יותר. טוב, אתם רוצים לחזור עוד שאלות כאלה? אפשר? טוב, בסדר. טוב, אז כי הבא שיש לי זה המשחק הכי מפתיע לטובה ששיחקנו בו. אני חושב שזו שאלה שיותר קשה לי לענות עליה, המשחק הכי טוב. לא. אוקיי, אז נהפוך את זה קצת לשאלה יותר קלה, לא יודע. לא, אני בעד השאלה הזאת. הפתעה חיובית, אתם יכולים להסתפק בהפתעה חיובית. זה גם, אני גם אזור מזה. ואני אתחיל הפעם, בגלל שאני, כי אנחנו חוזרים לשם, והגיע הזמן שהפעם אחת אני לא יהיה האחרון. The Stanley Parable, ש... לא יודע כמה הוא הפתעה כבר. אני לא שיחקתי במוד, לא ידעתי עליו. כמעט שום דבר מעבר לאיזה שורת טקסט בתיאור הלא הגיוני בעליל שכתבו עליו בדף סטים שלו. ואז שיחקתי בדמו שלו והוא היה אדיר, אז אני כבר לא זוכר אם אני... כן, נראה שאני קניתי בעצמי את המשחק המלא שעשיתי בגלל. אני קניתי לך אותו. נכון, אוקיי, זה עדיף אפילו כי... רגע, אבל לא שמעת עליו ביקורות וסיפורים וזה לפני ששיחקת בו? שמעתי עליו... ממש שניים, שלושה משפטים בערך, ברמה של, שיש איזה קטע עם חופש בחירה במשחק הזה. כאילו... כי נגיד, Gone Home מאוד הפתיע אותי במובן שלא שמעתי עליו, ואז פתאום מוצץ שם וכולם דיברו עליו בטירוף, הוא היה ממש טוב, אבל כששיחקתי בו הוא לא הפתיע אותי שהוא טוב, כי כבר שמעתי את זה מהמובן. זה קרה לי עם FTL, אבל אין להם, זה לא הייתה, FTL היה, הפתעה מאוד שהוא כן, פתאום מוצץ, ואז התחלתי לשחק בו אחרי שכל הבלוגים והפודקאסטים זה, אבל כשהתיישבתי לשחק בו אני ציפיתי ליהנות. תן לי פה הרבה לדעתי לב כמעט שום דבר, פוצצתי את המוח, הדבר הזה. כאילו, זה היה מדהים, אני כתבתי עליו, זה היה כל כך מדהים שכתבתי עליו ביקורת בבלוג, עד כדי כך. מה, עם מילים וכתב ומקלדת? מה זה? אני חושב שהיה את הדבר שהכי הפתיע אותי בשנים האחרונות. זה אדיר, ואני ממליץ בחום לכולכם לשחק בו. זה היה יורד איץ. כמובן. עופר. אנחנו עוברים לעופר, כתב לנו ב-Q&A, לא ללכלך הם אחלה, ואין לי מושג על מי מדבר. בגלל הדיליי. תן לנו קצת קונטקסט או משהו, אבל מצערים אם אנחנו, הם אחלה. אני מסכים שהם אחלה. אני לא מסכים, אני עומד על זה שלכלכנו בצדק. לא, אני חושב שהוא ממאזיני פנבויז, שלכלכנו עליהם מקודם. אבל אנחנו, יש לנו כבר היסטוריה של ללכלך על פנבויז. זה נכון, האמת שזה נכון. וגם תוקף כבר כאילו טכנית, הוא לא עושה את זה אף פעם, לא עושה את זה שום דבר אף פעם, אבל טכנית הוא בצוות של המקליטי פודקאסט הזה. אז כן, אנחנו לא באמת מלכלכים על הפנבויז. הפעם, כרגע, לפחות. כן, זה נכון. DMC, Devil May Cry. AKA DMC.
במיוחד אחרי ששיחקתי בדבל מקראי 4 והוא היה די גרוע, או איפשהו בין די גרוע למאוד גרוע, אבל DMC היה ממש כיף, וממש לא ציפיתי לזה, אז... מגניב, יש בווקינג גיימרס בימים האחרונים דיון שבו, שהוא רובו מתמקד סביב מי שחושב ש-DMC זה הדבר הכי גרוע שקרה לעולם, אי פעם. בטח מעריץ ותיק של Devil May Cry. מסתמן, כן. דקל. פיירט דקל. יס. לא יס, איי, איי. יש לך כזה. אני יודע, כן. זה שם. ולכן אתה פיראט. מאוד ברורה, כי אני שמתי את זה שם. ולכן אתה פיראט, ולכן אתה צריך להגיד איי ולא יס. איי. איי, דן. איי, אין לי תשובה. אני ממש מצטער, אבל... אני לא זוכר משהו ש... נגיד, אתם יודעים, Just Cause 2, אבל כבר דיברתי עליו. אני לא ציפיתי שהוא יהיה כיף. גם אני רציתי להגיד את זה, די! חברי וראי ואחי הטוב. בלונדון. בלונדון, בדיוק. שכן, אני קופץ רגע לחבק אותך ואני חוזר. ארז. עכשיו שנשתתנו לך. אני אוהב את זה. אני אוהב את זה. כן. נעלי. הייתי מוגנת. טום בריידר שלי. שהוא יהיה חמוד וטו לא, והוא היה ממש ממש טוב. אני חושב שאתה אומר את זה רק בגלל שלקחו אותך לאירוע שקד בסינימה סיטי ופינקו אותך שם, ואתה משהו... במגנט וכיכובך, כן. לא, אקסטנדי מכיכובי. ובגלל זה בעצם, בגלל זה אתה, יש לך דעה חיובית עליו. כנראה. וגם בגלל שזה אחלה משחק. מה, אני לא בטוח מה את מנסה לתת לי. שאולי תלפלט את זה. אוקיי, אבל אני לא חושב לעשות את זה הרגע משהו. למה? כדאי שזה יהיה תוך כדי הקלטה. אוקיי, בסדר. סליחה על ההפרעה. כן. אני לא שיחקתי בו עדיין בטום רדר, אבל יש לי את החולצה של טום רדר שקיבלתי באירוע השקנל, ומישהו שאל אותי איפה השגתי אותה היום. כן. אגב, דני מגיב לנו בטוויטר, אני יודע שמה שתיארתי מהרדאר בימים האחרונים, סורי, אני מבטיח לחזור לסורי, שזה לא סורי, אני מבלבל כי זה בניגוד, ברגע שנתקלם קצת, אבל תהנו לכם. ובכן... דני מבטיח לחזור לסוריה? כן. איפה דני שוב? בלונדון, כמו כל שאר הפודקאסט. עכשיו חזר ללונדון. כי הוא היה חזר... כן. כן. משהו אחר. אוקיי, רק עדכון קצר, האנשים שאנחנו צריכים לא ללכלך עליהם כי מאחלה זה סטאר סיטיזן. אני נכלכתי עליהם קצת. אוקיי, רואים לשים את זה בקונטקסט ולהגיד שאני תרמתי להם מלא כסף. מפרגן להם, אבל זה המשחק אני חושב שאני ראיתי ממנו הכי פחות ביחס להבטחות שלו. זהו, בדיוק, אני עדיין מחכה לראות מה קורה עם זה. מקום שני, מבחינת כמה לא ראיתי ממנו, רק אחרי אודיטוריום 2, שגם אני תרמתי לו מספיק בשביל עותקים, אני בשלב הזה אסתפק באחד, באלפה, עובדת, משהו. סקרינשוט. סקרינשוט, כן. שזה, שלא אגב, אם... אני קשה לדבר בתור המשחק הכי מאכזב, כי הוא לא משחק שצא אף פעם, אבל... כי הוא לא משחק. זה קיצטרטר הכי שהכי אכזב שתמכתי בו. זהו. אוקיי. ג'רן. אני חושב שאני מעדיף לדבר בסדרות שוב, כי נגיד, Assassin's Creed הפתיע אותי נורא לטובה, אבל לא כל כך הראשון, שהוא משחק די מחורבן. אבל בסך הכל, כל סדרת Assassin's Creed ממש הייתה לטעמי, ואני עוד משהו שטעתי, כי שנים שכבר זה קיים, ואני התחלתי לשחק את זה רק לפני איזה שנה, והסתבר שזה ממש כיף, ולא העליתי בדעתי, עד אותו רגע, שזה יכול להיות כזה פנאט. וסיינטס רו, שוב פעם לחזור לזה, גם כן, פשוט לא דמיינתי לעצמי שזה יכול להיות כזה כיף. וזה פשוט, זה נפל להם משום מקום. אני חייב לציין שאני אוהב את המגמה שלנו לדבר על משחקים שממש נהננו בהם באווירה של כאילו לוויה. אוקיי, אוקיי, בסדר, אני אשים לעצמי פארי האט שוב. אולי הארדסטון גם, אני צריך להגיד, אז אולי גם הארדסטון בעצם. לא חשבתי שאני כל כך אהנה מהארדסטון. אתה משחק בו כרגע, נכון? לא, לא, אבל זה הזמן היחידי דרך שלו. עטף ארבע. ואני אשחק מרוול פאזלקווסט, תוך כדי. סליחה. דון. כן.
תהיה שמח. כן, אני שמח. אני הולך על דרייבר סן פרנסיסקו, אני חושב. זה משחק שכאילו קניתי אותו בדולר, וזה מבצע של יופליי, וכל משחקי דרייבר חוץ מהראשון היום מחורבנים. אז הגעתי אליו ממש עם אפס ציפיות, וזה היה משחק ממש טוב. משחק הנהיגה הכי טוב ששיחקתי בו בשנים האחרות. כאילו, עם אחלה מרדפים ומומלץ, ממש. נראה לי שהוא כזה underrated, אבל זה אחלה משחק. משחק מאוד מאוד לוקי. כן, אבל כאילו, זה קודם כל זה משחק יוביסופט, כזה קלאסי open world, שאתה יכול, אתה יודע, לבחור איזה משימה ואיזה מרדף אתה רוצה לשחק בו עכשיו, ויש מלא challenges שהם כיף לעשות אותם, אז כאילו, זה משחק מוצלח. ממליץ לקרוא אותו באיזה מבצע. אוי, זה מרדה מחוץ לטווח של 4 שנים, אבל דרייבר אחד היה כזה משחק טוב. נכון. זה כאילו סגרה שהמשחקים הטובים בזה, הראשון והאחרון, וזהו. נכון. יש הרבה באמצע. לא להמשיך. יש ממש הרבה באמצע, כן, וואו. וכל אחד, ומה שיפה זה שכל אחד מהם ראה בדרך אחרת. ניסו לשנות איזה משהו, ויצא להם גרוע. אז ניסו שוב לשנות איזה משהו, ויצא להם משהו גרוע אחר. לפחות הם מקוריים. כן, לפחות הכישלון שלהם מאוד מיוחדים. הם גם מבינים מה קרה לא טוב, אז הם משתפרים, אבל רק... הם בהחלט מבינים מה קרה לא טוב בין פרק לפרק, זה כן. אז באחרון הם כן, הם הצליחו לקלוע לתחושה הזאת של דרייבר הראשון, כאילו, זה עובד. אז צוחק בו. מה אתה אומר? לא? יום... הרגע הוספתי לווישליט בזכותך, שאתה יודע. ווישליט זה חשוב. אתגר אני רוצה להגיד שמתיים מתפתח דיון שלם בטוויטר על מי לא שיחק בסטארקונטרול 2 ולמה. אז כן, אז מסתבר שחלק מהצופים שלנו לא, כאילו... טועים. כן. טועים, לא שיחקו. וגם אופר, קצת טוב. וגם אני לא שיחקתי. כן, אבל מבחינים עם ציפיות. אגב, מה המשחק שהכי... שהייתה לך בשנים האחרונות? אבישי. אז כן, אבישי. שניים. אחד זה מג'יקה, שממש הפתיע אותי בכמה שהוא כיף, והיה ממש נחמד, אבל זה ה-obvious. אז בואו נלך יותר חכם, למי שמכיר בדיחות בישראל, כי זה לא כולם. מה שממש הפתיע אותי, זה ספק אופס דליים. אופר עזב בבוז בגלל מה שאמרנו על ספק אופס דליים? אני כל כך יהיה מופתע... אני כל כך יהיה מופתע אם עכשיו נגיד הוא יצוץ ליד אלון, או משהו, נכון? טוב, אני אמרתי, שנייה לקליפורניה. כן. בדיוק, זה מאוד מפתיע. אוקיי, סליחה. משחק מאוד מפתיע, אז זהו. אז המשחק הוא Spec Ops The Line, שלמה הוא הפתיע אותי? כי נכנסתי לזה אמרו שזה שוטר סבבה ומגניב ומעניין, אז נכנסתי לזה והכל. ואז אתם יודעים מתי באמת הבנתי מה שיחקתי? בסוף. רק... לא, גם לא בסוף, כי איפשהו בשני שליש הבנתי שזה לא משחק רגיל, ואז נכנסתי לקרוא את הביקורות, ואז פתאום הבנתי, כי אני דביל, כי אני כאילו לא מספיק. מתברר שאתה דביל, כן. כן. כל הראשי שורן הנטי להרוג, בעצם בואו נצליח להרוג אותך. יו, כן, זה המטאפורה, יו. כזה, אז זה לא ממש הפתיע אותי. סבבה. אני בעצם נורא נהנתי במשחק הזה, אבל לא ידעתי. יו, קראת אותי עבד. למי צפצפים נוטיפיקיישנס שמגיע, כאילו, לא משנה. לא, זה לא משנה. בין זה של הבן מראה את הזה של המרצ'נדייז שיש לי. עכשיו, כולם פוצים את זה בהתחלה. כן, ביקשתי מהאנשים, ביקשתי מהמשתפים בפודקאסט להכין את המרצ'נדייז ולהסתכל מה שאתה אהוב עליהם. לפני הקטע. אז זה שלי. מה שלך? לא יודע אם רואים, רגע, זה בובלד של וס. בחצאית, טוטו. רק בשביל זה אני קניתי את הספיישל אדישן של פאקרי 3. כן. אתם רואים את הביג דדי שלי? זה גם היחיד. כל כך מלא ביוקומיזמים שזה מדהים. כן. אתם צריכים לדבר כדי שההנדלות יתמקד עליכם בזמן שאתם מציגים את הדברים שלכם. בסדר, כולם כבר ראו את הטנק שלי. את הביג דדי של דורו. ואת הדבר הזה של זה, זה הארמן שלך. כן, ואת הטנק שלי. אה, ארז, את זה אני לא מכיר, זה מגניב.
כן, זה יד של רייבן. ואיפשהו יש לי גם, הנה, את הטוב. אוי, זה כיף. רגע, אני צריך להוציא את זה מאחורי המחשב, וזה קצת עצמה. פתאום היד שלך לא תהיה מחוברת לגוף פתאום. לא, לא, יש לי עוד משהו שהוא גם יותר חומר, שזה זה. אני אומר, יש כאן איזושהי פרסומת סמויה לריימן אוריג'ן. סמויה לדברים של יוביסופט, כי הם היחידים כאילו שהם שומחים מרצ'נדייז לארץ פחות או יותר. זה הדבר היחידי שיש לי. מי שולט? כן. וואי, נכון. חולצה טבעית. יש לי גם... זה טכנית איפה שתום ישן עכשיו, אבל... אבל כן, יש לי גם מישהו, איך אני מתאר לו להיות את טיורט מפורטל 2. איזה קנים! מה זה מלא? זה לך את זה מלונדון. אוי, דקל, גם לך יש דרוויניאן? בואו נאחל אותו עם דרוויניאן שלי. דרוויניאן שלי, אני קיבלתי ישירות מהפור שעשה את המשחק. אני הרגשתי מאוד בלסט, שזרקתי אותו ככה דרך מהבמה לקהל ותפסתי אותו. יש מי. אם התנשקו עכשיו, זה אפשר לראות. זה ה... אני חושב שזה מרשנדייז הגיימינג היחיד שיש לי... אה! רגע, רגע, בוא נעשה כזה דבר. זה אמן, זה אמן. בואו, קח את הדרוויניאן. הנה. אתה צריך עכשיו לקרוא את שלך. תודה. זה היה מצוין. אלון! כן. הפתעה חיובית, חוץ מהכובע שלך. כן. הכובע זה כי אמרו שאנחנו באווירה של דבר. זהו. כן. רק לציין שיש לי המון... יש לי מרצ'נדייז גיימינג, אבל... תפסיקו לדבר ביחד. כבר עושים, נא להפסיק לציין. יש לי מרצ'נדייז גיימינג, אבל בפול. ההפתעה החיובית אחרי שלקחו לי את טום ריידר ואת ספק אופס, זה וולפנשטיין האחרון, The New Order. שכאילו, היה וולפנשטיין, לא היו לי ציפיות מאוד גבוהות וזה. הוא גם היה מאוד מאוד כיף, גם אשכרה היה... זה נקרא כמו דרייבר, שהראשון טוב ו... כן. לא, מופי שני היו כמו דברים טובים באמצע. לא דברים נוראים כמו דרייבר. כן, אבל... היה גם מטריטורי, זה... ומה שבאמת הפתיע אותי זה שמעבר לכיף של האקשן שלו, יש לו סיפור ממש טוב, ומולות מגניבות ומעניינות, וכאילו... דברים שאתה לא מצפה להם במשחק של וולפנשטיין. וספייס נאציז. ספייס נאציז! לזה דבר שספייס נאציז זה טוב. ספייס נאציז זה כיף. טוב, בעיקרון כאילו אנחנו כבר מתקרבים לסוף כזה, נראה לי. אני קדמתי לנו לדבר גם על המפיצה הכי מעצבנת. לאורך 4 שנים של הקלטת פודקאסט, אנחנו מתקרבים על הרבה מפיצות משחקים. היה מין מרוץ כזה בין EA ויוביסופט ואקטיביז'ן. ותיאורטית, ואלב שהם מאוד מעצבנים בזה שהם לא מוציאים את FF3. אני חושב שוואלב לא מוציאים משחקים. בדיוק, אני חושב שוואלב לא מוציאו משחק מאז שאנחנו התחלנו את ההקלטה. טוב, רגע, פורטל 2. פורטל 2? איך עם דוטה 2? דוטה זה לא משחק באמת, אתה לא משחק בו. אני בוחר באקטיביז'ן, כי הם אחרי השירים והם לא מוצאים משחקים טובים, אז כאילו... הם מוצאים ממש מעט משחקים. בגלל שאפשרות מצומצמות, בואו נעשה את זה בהצבעה פשוט, ואז נמצא גם את הווידאו עם הקטנים למטה. האפשרות הם אקטיביזארד, EA ויוביסופט, ומייקרוסופט. נכניס את מייקרוסופט לזה? לא יודע. לא נראה לי של... לא משנה, סבבה. אז ברחים יד. מה? אקטיביז'ן בליזר. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אבישי, זה יד? לא, זה לא יד. זה זקן. אוקיי, אז יוביסופט. מה הייתה השאלה? המפיצה הכי מעצבנת. אוקיי, אוקיי, יש לנו אחד ליוביסופט. שניים. הכובע מספיק. אני לא יודע לספור. הכובע מספיק, סליחה. ואני לא חושב שצריך את זה, כי זה קצת כאילו רידנדנט בשלב הזה. מיכה, אני יודע מה הפציעה שלישית? EA. אני תכננתי להצביע לי, אבל אני לא אעשה את זה, כי אני לא אוהב להיות סינגל דאר. אתה ביחד, אוקיי. זה לא תהיה סינגל. אנחנו בחברה מאוד מאוד טובה. אתה הולכת שלא הצביע. כן.
טוב, אז המנצחת בפרק האנגאוט המיוחד של החגיגי של גיימפוד, בתור המפיצה הכי מעצבנת אי פעם, זה כדוע, זה לא יודע, זה החלטה מאוד קובעת, שמו אנשים התייחסו אליה, זה Activision Blizzard, שאני אגב לקחתי אותה בגלל שהיא הצליחה להרוס כל דבר שאני אוהב, לסגור את Blizzard Creations, וגם אני יכול... רגע, זה אלה שעשו את פופקאפ? לא, זה יהיה. אצל גלית זה EA. רגע, אני... סליחה. אני חושב שמגיע... יש לנו רבי של EA, אז. וואו, זה היה חתיכת צד טרומבון. כן. זה גם הגיע פודקאסט שמח. זה סטרט טרומבון. כן. מאיפה זה הגיע, הטרומבון? מהאפקט. אוקיי. זה חצי לקורקרצ'ה. אז זהו, ואני פשוט יכול גם להכניס אקטיביז'ן בלזארד את הסיפור הזה בגלל, כאילו אני יכול גם לזקוף לרעתם את הקטע עם כל מה שקרה עם דיאבלו 3 וה... Always on DRM של בלזארד, כי הם כאילו חלק מהאקטיביז'ן. אבל הם קצת השתפרו. אבל כל זה אתה יכול גם להגיד על סים סיטי. למשל, או על אוביסופט, זאת אומרת זה... או על סים סיטי. אוביסופט ממש במגמת שיפור מבחינתי, אבל אוביסופט ממש מתרוששים מזה בשנים האחרונות, אני חושב. EA, כן, הם די מחורבנים, אבל לא היו לי ציפיות מהם כל כך. לא, אני... הם מחורבנים לא מעט את אוריג'ין. דברים מאוד נחמדים למשתמשים. כן. אני חושב כאילו שאם אני צריך לבחור מפיצה שאני הייתי יכול לוותר עליה, לא רק בארבע שנים, אלא בשבע שנים האחרונות, זה האקטיביז'ן. EA עדיין הביאו את מס אפקט, ויוביסופט הביאו את אסאסינס קריד שהיה טוב, מה האקטיביז'ן עשה מולה? כאילו, דיאבלו 3 בגרסה החדשה שלו הוא סבבה, אבל זה יצא לפני חצי שנה נראה לי. חוץ מזה כלום, מה? קול אוף דיוטי? סטארקראפט 2! הם הכי נראים. 3. יש את דסטיני, אבל גם זה... לא, דסטיני זה האקטיביז'ן. אבל אני, אנחנו מדברים על ארבע שנים אחורה, לא על, נראה לי, לא. מה ששמעתי מהביקורות דסטיני הוא מאכזב למתי? אני ממש נהנה ממנו בינתיים, האמת. איך זה מכאן מאכזב תודה, תלוי מה הציפיות. תסלח לי, תכניס פה דברים אקטואליים, אנחנו מדברים על נוסטלגיה. אז אני לא נהנה ממנו, סליחה. טוב, אנחנו רוצים להוסיף עוד איזה משהו, או שאנחנו רוצים לקרוא לזה לילה? לא מאזינים, לא מאזינים, אני לא... מה? לא, לימוד איפה אני רוצה לעלות? לא יודע, לא היו לנו עוד... נעלה מהצגים, היה אצלנו תקליטים. ואף אחד... רוצה שאני אשלח לך מייל? את לא, אני לא, אין לך מבקים, אז את יכולה לתת שידור. אני יכול לתת גלית לשידור, שתגיד מה המפיצה הכי, שהכי חזבה אותה. גלית. אני חושבת שכבר אמרתי. שלום. קצת מיותר אחרי שכבר עשיתם על זה הצבעה. אבל בסדר. תפסיק להתכופף, אתה מביך. אז הדעה שלך לא נחשב, אני יכולה להגיד לך. מה? בטח שזה, מה? כן, אז מי זה היה? EA? EA. נכון, אנחנו שלושה. עדיין Activision Blizzard מנצחים. יש, מנצחים. לא, אני פשוט לא הגיוני איך הם צריכו לחרב כל פיסה טובה שהייתה. פגלשטיין, בקיצור. פוקה. לא, גם זה, טרנספרסים. זה נכון. אני שוקל קצת לשמור את ההצבעה שלי ל-EA, אבל לא, אני שונא את אקטיביז'ן בלבד. רגע, אם אתה תשנה ל-EA, אז נראה לי ינצחו, לא? כן. יפסידו, טכנית. קדימה, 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 תודה לך, כדאי. תשכנעות המשותפים ב... תשכנעי אותו, תשכנעי אותו. לא, אבל EA אמרו שהם לא רוצים להיות יותר החברה השנה ביותר בארץ. מה? נכון, זה לא בארצות הברית, אנחנו פה... רגע, אני לא משנה את ההצבעה שלי. גירשתי אותה מעליי ברגע שאני אמרתי את זה. טוב, סבבה, אז נראה לי שאנחנו נסיים עכשיו. אתה מוכן הרבה יותר ממני. תצמיד את זה למיקרופון, יותר. האמת נראה לי, אני מהאנטרן. אוקיי, אנחנו נסיים כמו שצריך. כן. אני אמיך כדי שזה יישאר ברקע. טוב. אז רק נגיד שמי שהקשיב לדבר הזה,
רוב הפרקים שלנו הם לא פרקי אמגר, ואתם יכולים למצוא אותם בגלל gamepad.co.il, בקרוב נפסיק עם האייקף המעצבן הזה שקוראים לחלק מכם לא לקבל את הפרקים, אני אעשה איזה שום... גם בדרך כלל אני לא מפריעה, כי מה אני חייבת, אבל תחילים את הפרוטר. פרוטר 2! פרוטר 2! לא, טוב, לא יודע, כאילו, אני לא יודע כמה נוסטלגי וקיצי לראות. תודה רבה לכל מי שבחרו לנו, גם את כל מי שבחרו לנו, כיף. תודה. קצת בשבילנו, אבל גם... אנחנו מקשיבים לכל מילה שאתה אומר, חיימן. אז זהו, אנחנו מקווים שלנו אתם, ומזל טוב לנו על 100 פרקים וארבע פנים. מה אמר? לא שמעתי כלום! ביי! ביי! אנחנו לא נמצא עכשיו את שתתם. אני לא יודעת את זה. אני חושב שיש לך משהו כתות מהמידה אותו זה. אוקיי, עכשיו אפשר לעצור.